ושתה מספיק. אצלי בקבוק בתיק. נכנסים למקלחת, מתקלחים, מתרעננים, אחרי 3 שעות, עוד פעם. אני לא מסתדרת כל כך טוב עם החום פה, הוא ממש חם, ואפשר להתעלף וכל זה, אבל בסדר. אני לא, את האמת שאני לא כל כך חושבת על זה, אבל נגיד אמא שלי, כשיצאתי עכשיו מהבית בבוקר, היא אמרה לי, קחי בקבוק מים ותמלאי אותו וזה. יש מים כל הזמן, כן. קודם כל הייתי שותה, אחר כך הייתי עושה דברים אחרים. נראה לי שותה בעיקר, לא מבשלת וכאלה. אין דבר כזה, אני לא אשאר בלי מים. כביסה כנראה שלא הייתי עושה. הייתי שוטפת ידיים ובפנים וזה. חוסכים כמה שיותר, נגיד, לא יודעת, לא מתקלחים נגיד עם המים האלה. רק לשתות, כל פעם קצת, שלוק קטן. מוותרים על הכל. אני לא הייתי מתמוטדת, אני הייתי חושבת שאני בבית חולים. אני חושבת שאם הם מצמצמים אז יש לזה סיבות טובות. אם זה משהו שטוב בכללי למדינת ישראל אז זה הרבה. כאילו, זה בסדר, זה ראוי לדעתי. אבל הסינאים לא רוצים לשתף פעולה, לוקחים את הכסף שמקבלים, מבזבזים אותו על כל מיני שטויות, ובסוף אומרים שאין להם כלום. הם מקבלים מים מספיק, הם עושים לנו נזקים, ואי אפשר לספק להם את הכל. I don't think that I'm in a position to have a political opinion about it, but, you know, Israel is Israel. If they're going to depend on Israel, then they should cooperate better. זה הכל, זה לא המים, זה הכל, זה שליטה. ברגע שאתה שולט, אתה שולט. ברגע שאתה יכול לנווט, אתה מנווט. מצטרפים לזה הרבה אינטרסים. הם צריכים להתקלח, הם צריכים הכל. וכמו שאנחנו, גם הם. גם הם אנשים, גם הם בני אדם. אז אני חושב שצריכים להתחשב הרבה יותר בצרכים שלהם ולתת להם יותר ממה שנותנים להם. זה לא בסדר. שיש אנשים שהם בגזע אחר ופשוט מתייחסים אליהם אחרת. כאילו, גם להם מגיע מים, הם מגיע להם כמה שהם צריכים, כאילו כבני אדם.